אז היה לנו רבע גמר מותח וסוער, והשופטים שלנו לא עשו הנחות לאף מתמודד. אני מרגישה שקצת חזרנו אחורה. השופטים פחות אהבו, ואני מבואסת על עצמי. זה מעצבן הסטירה-ליטוף, סטירה-ליטוף הזה, אה? לגמרי, אני מתה כבר ש... אני כאילו רציתי כל כך ש... שישנו את הפאזה ויגידו, וואלה, גם הפעם, כאילו, מגיע לך אחלה לביקורת, אבל... התרגלת לטוב, את אומרת. התרגלתי לטוב. הורים מראה ביטחון על הבמה, ועל שירי זה עובד. איזה כיף לראות אותך על הבמה, עם ביטחון, עם חיוך. אתה כבר מרגיש הרבה יותר בנוח. אני לומד פה הרבה דברים, וגם עמידה על הבמה, שזה דבר שהוא מאוד חשוב, לא לפחד מהבמה. ובהתחלה פחדתי מאוד. ועם הזמן זה מתקדם, ועכשיו אני מרגיש יותר בנוח ויותר קל לי. אז מה, לא תהיה שאגה אחרי הביצוע של היום? טוב, אני לא אצעק לך עם מגפון, אבל את יודעת שאני חושבת... מה קרה לך? כמה עלתה השמלה, למה תראי? מה קרה? 30 שקל! 30 שקל! איזה כיף שעדן מיישמת את העצות של השופטים. את צריכה לעבוד על המבטא יותר טוב, ואז זה יהיה מושלם. אני מסכים עם משה. מה עם האנגלית? תלכי לאיזה קורס? אני בקורס. אני מתחילה. עדן, איזה יופי! בתחילת החודש אני מתחילה קורס אנגלית. באמת? שיהיה לך בהצלחה. תודה. ואז נראית עברי מדבר על המבטא שלה. איך משיגים כרטיסים להופעה של רוז? גם משה רוצה. לא אכפת לי להיות כאן באולם לבד שכולם ייצאו ולהקשיב להופעה שלמה שלך מהשירים האלה. פשוט נפלא. רוז, איפה אני יכולה למצוא גם כרטיסים להופעה שלך? I'm really working on it so that I can have really as a show. אז אני ומשה יחד בשורה הראשונה. קבלו את הלהקה עם 7 הנשמות. פיוז'ן ניצלים מההדחה בפעם השלישית. אתם ממש קרובים להדחה. איך ההרגשה? האמת שהרבה יותר טוב. אני... כאילו אנחנו... זה כבר כיף לה, אנחנו כאילו כבר... אמרו לנו שאנחנו הולכים לבצע את השיר הדחה, ואנחנו מבסוטים, כולם מסתכלים, הלאה, בלגן. מה, מתרגלים לזה? מתרגלים להגיע למקום אחרון? מרוב שאנחנו יודעים, מכירים קצת את הלך התוכנית, ואנחנו יודעים שזה כבר משהו די בנורמה שלנו, אז אנחנו מתכוננים על השיר הדחה, לא פחות ממה שאנחנו מתכוננים על השיר שלנו. טוב, יום שלישי אתם לא נשארים בתחתית הטבלה? בעזרת השם. בעזרת השם. אז תסמסו. שלום לכם צופי אקס פקטור ישראל. אם אתם רוצים לצפות בעוד קטעים, פשוט לחצו על הכפתור כאן למטה.